טוב, אי אפשר, אתם יודעים, אני כל הזמן מדברת פה על האח הגדול, אז אני רוצה להגיד שלום למי שבעצם מנצחת על המקלה הזאת, לירון ויצמן, מה קורה? מה נשמע, אמירה, אהובה שלי, יפה שלי? איך אנחנו לא התראינו עד אחרי הלידה שלך? יאללה. רק בגלל כאילו, רק בגלל שיש לך תירוץ טוב, אחרת לא הייתי יוצאת חברה כן, טובה. כן, האמת שיש לי תירוץ מדהים. כן. כאילו, גם אימא לשתיים, גם האח הגדול, אני, כל יום נביא אילן. אני בעצם אילן. דיירת בבית האח הגדול. נכון. וכל זמן שאני לא דיירת, אז אני גרה פה בבית, ומנסה כאילו להגיד לבנות שלי שבעצם אני פה, אז... כן, וגם זה. יש כל מיני שמועות על דברים שאת הולכת להנחות נוספים ועניינים. האמת שזה הולך להצטלם במקביל, אבל עזבי, אנחנו פה לדבר על האח הגדול. נכון. אז הערב יש שידור חי, ותקשיבי, אני סימסתי לך שלשום. תקשיבי, כן, אני רואה... כן, אני יודעת שהעברתי את ההודעה שלך לאח הגדול, לרועי. די! כן, לא אמרתי לו שזו את. למה לא? תגידי. כן, להגיד? אוקיי. כן, למה לא? לא, אמרתי לו, אמרתי לו, אישה בתעשייה, ושלחתי לו את ההודעה שכתבת לי... שהעונה היא מדהימה, ושניר, כל ההשתלבות שלו בבית. תקשיבי, הנה, יש לי צממורת שאת מדברת על זה. אז וי רגע, לא, לא, אני קראתי את ההודעה שלך כמה פעמים, זה לך, ואני מקבלת הרבה הודעות, אבל זו הודעה שנגע לי ללב, כי ממש ככה, התייחס לדברים שגם אני... לא, אני עוד רציתי לכתוב לך שם מגילה, אבל אמרתי, אני לא אחפור באמצע הלילה. כי באמת לא הספקתי לראות פרק, ואני השלמתי, אני מקליטה כמובן הכל, וגם אני ב-VOD, אני מאלה שיש להם מוזכר את הפרקים, אבל אני צריכה לחכות הרבה פעמים 24 שעות, לא פשוט, אני מכורה. אבל אני אגיד לך מה, תראי, הליוק של האח הגדול בעונה הוא ליוק מצוין מכמה רמות. קודם כל, מעניין, השיח ביניהם הוא מעניין. אבל לא התכנסנו כדי שאני אדבר אלא שאת, אבל אני אגיד לך למה במשפט על ניר, כי אנחנו בתקופה של 3 פעמים בחירות ברצף. השיח של ניר מול הדיירים מראה כמה הפכנו להיות כותבים, כי זה לא משנה. עכשיו, את רואה נגיד את גדי, שמצעיר על עצמו שהוא ימני, ואת רואה איך הוא אוהב את ניר הבן אדם, ולא מסכים הדעות הפוליטיות שלו, ופתאום יש... פתאום יש חברות. יש חברות, מעבר לכל מדהים. הפוליטיקה. כי אנשים מדהים, שתפו תקשיבי. לנו את המוח. לא, זה מדהים, באמת. תקשיבי, זה... ג'אט, כשניר נכנס, אני ממש... לא, לא בגלל... אני... האמת שאני בכלל לא שמאלני, זה לא שום דבר, אבל... היה בא לי שהוא לא יודח בהתחלה, סתם כדי שיקירו את הבן אדם, שלא ישפטו אותו על פי הדעות שלו, שאת גם כל הזמן מעמידים אותו להדחה על פי נכון. הדעות שלו. כן, זה גם... מגוע... בעיניי. בדיוק. זה מטורף, זה מטורף. הם אומרים, אנחנו חברים שלו? אבל. לא. אבל אנחנו מעמידים אותו, כי אנחנו לא אוהבים את הדעות שלו, ואין מקום למישהו עם דעות כאלה בבית. כי אני בבית. אגיד לך למה, כי נהיה שיח כזה. בעלי, הוא הכי, את יודעת, אין לי בעיה להגיד את זה, הוא ימני, הוא עושה מילואים, הוא כזה צהל צהל, הוא כאילו פטריוט ברמות ציוני וזה. תקשיבי, את יודעת איך הוא אוהבת, ניר? גם אני. אז ממש. אבל אני אגיד לך למה, כי פתאום קלטתי, אפילו אני, שאני כאילו מתעניין בפוליטיקה והכל, אנחנו לא באמת יודעים, נגיד, מה הארגון שלו אומר. זה הכל סיסמאות, את מבינה? אנחנו הפכנו להיות דור של כזה אינסטנט ורק של טוויטר, שכולם כותלים אחד את השני. ואת יודעת מה? יכול להיות, הייתי יושבת איתו לדיון ועדיין לא מסכימה איתו, אבל זה באמת ראי לחברה. אבל יש עם מי לדבר. בדיוק. כן, כן, אני ממש, אני מאוד אוהבת העונה, אני מאוד מאוד מחוברת לעונה, אני כל הזמן גם תקשיבי, תקווה שם צוברת תאוצה. כן, תקווה חזקה מאוד. תשמעי, יש שם הרבה דיירים חזקים, אני חייבת להגיד. כן, עונה מאוד מאוד חזקה. כן, יש הרבה מאוד דיירים חזקים, וכל אחד אני חושבת, את יודעת, בדיוק אמרו לי, יש ביום חמישי, מחר, יש מחר משדר הדחה. כן. ואמרו לי, מי יצא? תשמעי, אני אגיד לך את האמת. את כבר יודעת. לא, אני לא, עזבי שהם לא מספרים לנו עוד הרגע האחרון כדי שנהיה נופתעים, נופתע ונהיה חלק מהדבר, אבל אני באמת לא יודעת מי ילך, כי עכשיו פתאום אמילי מאוד בולטת, פתאום חגית עם הסיפור הזה של המסוק והחתן. כן, גם. קיבי הופכת לכוכבת. כן, פתאום אדם, שהוא היה כזה, את יודעת, כן. מאוד שקט בהתחלה, פתאום הוא הופך לדמות כזאת הכי מתוקה ושאתה הכי מתחבר אליה בבית. גדי. גדי, תקשיבי. גדי זה ליוק. אומרים לי, גדי זה מועמד לזכייה. תקשיבי, גדי, זה משהו שלא רואים באף מקום. אני אומרת לך, אני אומרת את זה תמיד כמלהקת. בחיים לא נתקלתי בדמות מזאת. גם כאילו יש לו טוב לב, גם כאילו הוא בעולם אחר, הוא כאילו, לא יודעת, הוא מיקום אחר, וגם העניין הזה שהוא לא פינת הצלחות, תקשיבי, אני לא נתקלתי בכזה. מה זה? ושבפרק האחרון הוא ניסה להכין חביתה וזה התחרבש לו?
הוא מדהים, תקשיבי. לא משעמם, ותגידי. יש לנו, אגב, רגע, בואי נדבר על השבוע שיש לנו, יש לנו שבוע באח הגדול מטורף. מה? תקשיבי, קודם כל הערב יש את משימת הטלפון, שזו הייתה אחת המשימות הכי אהובות שלנו בעונה שעברה, ועכשיו היא חוזרת, והיא הביאה המון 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 קטעים מרגשים, כמו החתונה של חגית, שאני לא יכולה להגיד עליה הרבה, אני רק אגיד לך שזמר מאוד מפורסם, שר בחתונה שלו בבית האח הגדול. טוב. ושיוסי פגש את הבן שלו טילטיל. כן, כן, הערב זה פרק היסטרי. יום חמישי יש משדר הדחה, דייר יצא, וביום שבת דיירים חדשים נכנסים. זהו, זה כבר בשבת הזאת קורה? בטח, ברור. טוב. לירון ויצמן, תמשיכי להיות כזאת חכמה, מהממת, ותקשיבי, את בסיס שלך. אהבתי את החכמה בהתחלה. ברור, את קודם... כי כל הדברים של הבגדים. לא, כי את באמת, את נראית בשיא שלך מבחינת יופי. אנחנו דנים עליך בארוחות שישי, אבל לפני הכל את מקצוענית וחכמה, נקודה. תודה, יפה שלי, אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. גם אני. תסתיים העונה ואנחנו יוצאות לדייטים מטורפים עם העגלות. אני מחכה להתראות, ביי ביי. ביי.